אולי יעזור לנו קצת ללמוד איך להתמודד עם מצבים כאלו. מכיוון שהנושא שלנו היום הוא התמודדות עם ייסורים, כיוון שכל אחד מאיתנו פוקדים אותו מקרים כאלה או אחרים, שאם היו שואלים אותנו, היינו מעדיפים לוותר עליהם. אז המטרה של השיעור הזה לא לדעת איך לוותר עליהם, אלא יותר איך להתמודד איתם. אולי בפעם האחרת אנחנו נדבר גם על איך אפשר למנוע את אותם ייסורים. אבל אנחנו ננסה לראות היום איך להתמודד עם הדברים, איך התורה מלמדת לנו להתמודד עם הדברים, וכיצד הדברים יכולים קצת יותר להשפיע על החיים שלנו ביום-יום. הגמרא מספרת על אחד בשם רבי יהושע בן לוי, אחד מגדולי התנאים, אחד מחכמי הגמרא, שהוא מאוד רצה להתלוות לאליהו הנביא במסעיו בעולם. אומרת הגמרא שהוא, רבי יהושע בן לוי הגיע לאליהו הנביא, אמר לו, כבודו, אני רוצה להצטרף אליך למסעות שלך בעולם. אמר לו, אליהו הנביא, חבל, לא כדאי לך. כי אתה תראה כל מיני דברים שלא תבין מדוע הם קורים בצורה כזו או אחרת. ממילא, חבל לך, יהיה לך הרבה מאוד שאלות, ועל השאלות שלך אני לא יכול לענות לך. אמר לו רבי יהושע בן לוי, אני רוצה להצטרף אליך ואני מוכן לא לשאול שום שאלה. אמר לו אליהו הנביא בתנאי אחד. אם אתה מצטרף אליי, אתה מבטיח מראש שאתה לא שואל שום שאלה על מה שתראה. כי אני מראש מזהיר אותך, אתה תראה דברים שלא תבין מדוע הם מתרחשים. למה בצורה כזו? בצורה אחרת. אבל ברגע שאתה שואל שאלה, אתה חוזר הביתה. תחליט מראש. אתה מצטרף או לא. אמר לו רבי יהושע בן לוי, אני איתך ואני מבטיח לא לשאול שאלות. ואני יודע שברגע שנשאל, אני חוזר לביתי. הם יצאו לדרך. בלילה הראשון, מספרים חז"ל, הם הגיעו להתאכסן בביתו של אדם עני. אדם שהיה למחייתו רק פרה אחת שממנה הוא בעצם ניזון, אם זה מבחינת חלב, אם זה מבחינת כל מיני דברים כאלה שהוא היה מוכר לאנשים אחרים בזכות הפרה שלו, ותו לא. היה אדם עני מאוד, אבל הוא כיבד אותם בסבר פנים מאוד מאוד יפות. הריח אותם במיטב מה שהוא יכול לתת להם, במיטה מוצעת, באוכל דל, אבל מה שהיה לו הוא נתן להם. ירח אותם בצורה מופלאה ביותר. למחרת בבוקר, כאשר הם עזבו את האכסניה של אותו אדם עני, אליהו הנביא נושא תפילה לבורא עולם שימית את הפרה של אותו עני. ולכן, כשהם עוזבים את הבית, נשמעת זעקה מתוך הבית, אותה פרה נפטרה. רבי יהושע בן לוי לא מבין למה. הוא ירח אותנו כל כך יפה. למה לקחת לו את הפרה? אבל הוא יודע, סייג לחכמה שתיקה, אסור לי לשאול. אם אני אשאל, אני אפסיק להצטרף אליו, אני רוצה להמשיך איתו במסעות. בלילה השני, אומרים חז"ל, הם הגיעו לביתו של אדם עשיר מאוד, שקיבל אותם בסבב פנים מאוד לא יפות, זלזל בהם, נתן להם לישון באורווה עם הסוסים, וכל מיני יצורים כאלה ואחרים, בצורה מאוד מאוד בזויה. האדם הזה, אותו אדם עשיר, עסק בשיפוצים של הארמון שלו. למחרת בבוקר, אליהו הנביא נושא תפילה לבורא עולם, שאת הכותל שהוא היה אמור לבנות אותו אדם עשיר, שיקום בצורה ניסית והוא לא יצטרך להתאמץ ולו כהוא זה. למחרת ברגע שהם עוזבים את הבית הזה, הכותל נעמד מאליו, נס בפני עצמו, רבי יהושע בן לוי ממש לא מבין. את האדם העני שירח אותנו כל כך יפה, אתה הורג לו את הפרה. את האדם עשיר שזלזל בנו, אתה עושה לו ניסים? אתה מפרגן לו כביכול? לא מובן. אבל שוב, אסור לו לשאול שאלות. ביום השלישי הם הגיעו לבית כנסת, בית כנסת של אנשים עניים. ערכו אותם שוב מאוד יפה. אליהו הנביא מבקש שמהבית כנסת הזה יהיה ראש אחד. יהיה כביכול רב אחד, מנהיג אחד לכל הבית כנסת. אבל ביום למחרת שהם הגיעו לקבוצת אנשים לא כל כך עם יראת שמיים, בית כנסת של אנשים עמידים יותר, שזלזלו בהם, אליהו הנביא ברך אותם, שכולכם תהיו ראשים. כולכם תהיו כביכול מוצלחים בראש הפירמידה. רבי יהושע בן לוי כבר הרים ידיים, אומרת הגמרא. אני לא מבין. ממש אני לא מבין. בדיוק עבר מה שהייתי חושב שהצדק האנושי אמור לפעול. אתה פועל בדיוק בצורה הפוכה, אליהו הנביא. מדוע? אמר אליהו הנביא, תדע לכם, אתה שואל, אני אענה לך. אבל פה תמה תקופת המסעות ביחד. אמר לו רבי יהושע בן לוי, אני מוכן. רק תבין, תסביר לי למה קרה מה שקרה. אמר לו אליהו הנביא כך. אצל אותו אדם עני, שערך אותנו כל כך יפה, הייתה גזרה מן השמיים שאשתו באותו הערב הייתה אמורה לעזוב את העולם הזה. אני יודע מפורשות שאותו אדם, אם היינו שואלים אותו, ודאי שהוא היה מעדיף את אשתו מאשר את פרתו. אז התפללתי לקדוש ברוך שהוא יחליף נפש תחת נפש, והפרה נפטרה במקום אשתו. לכן זה היה ודאי לטובתו. אצל האדם העשיר שראית שבנינו את הכותל כביכול בצורה מופתית, דע לך.
אם העשיר הזה באמת היה בונה את הכותל בעצמו, הוא היה צריך לחפור כדי ליצוק את היסודות לעומק. אם הוא היה חופר מתחת לכותל הזה, הוא היה מוצא אוצר שבעל הבית הקודם השאיר והתמין שם. לא היה מגיע לו שימצא את האוצר הזה בצורה שהוא התייחס לנו. ולכן בניתי לו את הכותל, אבל האוצר הוא מעולם לא יגיע. על פני השטח נראה לך שהוא קיבל טובה. האמת היא שזה בדיוק להפך. הוא קיבל את הדבר השלילי ביותר שהיה אפשר לחשב מבחינתו. העני שהתייחס אלינו יפה, היה נראה לך שהוא סבל את הדבר הגרוע ביותר. האמת היא, זה הדבר היה טוב ביותר עבורו. הבית כנסת של העניים, ברכתי אותם שיהיה להם ראש אחד. כי ברגע שיש בספינה אחת מספר רבי חובל, הספינה הזאת תשקע. רב חובל אחד שינהיג אותם, שידריך אותם, זה הדרך הטובה ביותר להגיע להצלחה. לכן לבית כנסת של העשירים, שכולם יהיו ראשים. ואז מלא, אחד יצטרך לאכול את השני כדי לשרוד. דע לך, הרבה פעמים אתה עתיד לראות דברים שעל פני השטח זה נראה לי כמובן מאליו, אבל אני לא מבין איפה הצדק. מאחורי הקלעים המערכת עובדת אחרת לגמרי. לכן חז"ל מספרים שהיה אחד מגדולי ישראל, קראו לו החפץ חיים. יום אחד מישהו שאל אותו, למה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? מדוע אני סובל? מדוע כל כך קשה לי? אמר לו החפץ חיים, תדע לך שאדם שמגיע באמצע הסרט, קשה לו מאוד לדעת מי הם הטובים, מי הם הרעים. אתה בא לחלק מהסרט, אז ודאי שיש לך שאלות, מדוע ככה, מדוע אחרת. אמר לו, משל למה הדבר דומה, תאר לך אדם יגיע לבית כנסת. בתור אורח, שבוע אחד להתארח באיזשהו מקום שאיננו גר בו. הוא מגיע לבית הכנסת בשבת, והוא פתאום רואה שהחזן, או הגבאי, תלוי בבית כנסת, מי שמארגן את העליות לתורה. אותו אורח רואה שהגבאי מעלה את העולים לתורה רק מצד ימין. עומד האורח ותמה, למה דווקא אלה מצד ימין אלה שזכו? אחרי התפילה הוא ניגש לגבאי ואומר לו, כבודו, אני גם גבאי בעיר שלי. ואצלנו אנחנו נוהגים סדר מסוים. שניים מצד ימין, שניים מצד שמאל, שניים ממזרח, שניים ממערב. מדוע אצלכם ישנה אפליה ורק מי שישב בצד ימין הוא זה שזוכה? אמר לו הגבאי, ידידי, אתה באת פה לשבת אחת. באת באמצע הסרט ויש לך שאלות? אם היית בא בשבת שעברה, היית רואה שלקחתי מצד שמאל. אם תבוא בשבת לאחר מכן, תראה שאני אקח ממזרח, לאחר מכן ממערב. הסדר פה הוא מופתי. אתה בא באמצע הסרט, יש לך שאלות. אשתי הבריאה היא ציירת. לא יותר תחביב יותר. לפעמים היא מציירת באמת ציורים גדולים, מושקעים, שאורכים כמה שעות. אני לפעמים מגיע באמצע. פתאום אני רואה איזה כזה קשקוש כזה, על הגובלה, משהו, על ה... קנבס זה נקרא. אני אומר לה, מה זה? היא אומרת לי, יקירי, אתה יודע למי לא מרים חצי עבודה? ככה שמעת, וחמור לא מרים חצי עבודה. תבוא עוד שעתיים שלוש, תראה תמונה מושלמת. אתה בא אחרי שעתיים שלוש, אתה רואה, וואו, אני לא מאמין. זו יצירת מופת. אתה בא באמצע, בלי קשר להתחלה או לסוף, ודאי שיהיו לך שאלות. איוב שאל את הקדוש ברוך הוא, למה אני סובל? אמר לו בורא עולם, איפה היית ביוסדי ארץ? אנחנו ביהדות יודעים שיש עולם הזה, יש עולם הבא, יש גלגול זה, יש גלגולים שעברו. לפעמים אני מתקן תיקונים מהעולם הזה, לפעמים הגלגול קודם, אינני יודע, אתה באת באמצע הסרט, אמר לו בורא עולם לאיוב, לא היית בגלגול הקודם, או לפחות את אינך יודע מה היית. אז יש לך שאלות ותמונות על מה שקורה לך עכשיו? הרי הקדוש לימד אותנו שאיוב היה גלגול של תרח, אביו של אברהם. ואת התיקון שהוא היה צריך לעבור זה היה בעצם כפרת עוונות על מה שהיה בעבר. אבל ממילא אני בא באמצע הסרט, יש לי הרבה מאוד שאלות. קשה לי להבין מדוע בורא עולם עושה את צורה כזו או אחרת. למה אדם סובל, למה אדם אחר איננו סובל? וזה לאו דווקא תלוי אם הוא שומר תורה ומצוות, איננו שומר תורה ומצוות. כמו שחז"ל שואלים, מדוע צדיק ורע לו, רשע וטוב. הנושא הזה הוא מאוד מורכב. ודאי שבשעה שעומדת לרשותנו לא נוכל להקיף את כל הנושא, רק אני רוצה לצאת מפה עם מספר טיפים ביד. כיצד אני אוכל לעבור את החיים שלי בצורה היפה יותר, הנחמדה ביותר, ואולי אפילו גם המאושרת ביותר. אז הכלל הראשון שלמדנו עד עכשיו, לא לשפוט על פי מראה העיניים. ייתכן שאני אראה כל מיני דברים, אבל לא לקפוץ למסקנות, לחכות אולי לסיום התמונה. אני אומר לכם, שמעתי פעם שהיה איזה זוג, בא לתשובה, הם התחתנו ברוך השם,
הם היו חילונים, התחזקו, חזרו בתשובה, ובנו בית נאמן בישראל. הבעל היה מדריך כושר בחדר כושר במכון שמשון, קראו לזה ברמת גן. הר אדם, 2 מטר גובה, 1 מטר רוחב. האישה צדיקה, לילה אחד, עומד במטבח ושוטפת כלים. בעלה בעבודה, היא שוטפת כלים. פתאום עובר אוטובוס ברחוב. טק, הדלת מתחת לכיור נפתחה לה. טוב, היא סוגרת הדלת. ממשיכה בשטיפת כלים. עובר אוטובוס ברחוב. טק, הדלת מתחת לכיור נפתחת לה. היא סוגרת הדלת. פעם שלישית שוטפת כלים. עובר אוטובוס ברחוב. טק, הדלת מתחת לכיור נפתחת לה. זה יכול להיות. כנראה יש פה איזה נזילה, משהו. אני אזמין אינסטלטור. האם מתקשרת לאינסטלטור, ההוא מגיע. כן, גברת, מה הבעיה? הוא אומר, תשמע, איך שעובר אוטובוס ברחוב, הדלת מתחת לכיור נפתחת לי. הוא אומר, לגברת, יש רופאים טובים שעוסקים בזה. מה זה קשור אליי? אני אינסטלטור. היא אומרת לו, כן, חכה פה 5 דקות, גם אתה תראה. ההוא מחכה, עובר אוטובוס ברחוב. טק, הדלת מתחת לכיור נפתחת. הוא אומר, לגברת, בכל 3 חודשים שאני שרברב, עוד לא ראיתי כזה דבר. אמרתי לך. אמרתי, טוב, תשמעי, אני רוצה לבדוק עכשיו מקרוב מה הבעיה. אני מוריד כל הדברים שלי, נכנס מתחת לברז, ואני מברר את הבעיות. אומרת, בבקשה, תעשה מה שאתה רוצה, אני לא מבינה בזה. עומד בעלי צריך לעשות מהעבודה עוד 2-3 שעות, אז ממילא, הוא סדר את זה לפני שהוא מגיע. הבחור שלנו מוריד את המעיל, את הסוודר, נשאר עם איזו חולצה קצרה, כי הוא צריך להשתחל עכשיו מתחת לכיור, שם את כל הבגדים ככה מתחת לשולחן במטבח. מתכווץ, מתכווץ מתחת לכיור, סוגר עליו ככה את הדלת, רוצה לראות מקרוב, אולי יש נזילה מתחת לברז, איך תדעו מה זה? פתאום יש דפיקה בדלת בחוץ. בעלה הקדים 2 שעות מהעבודה. היא פותחת את הדלת, רואה את בעלה. ססי, חמוד שלי, מה אתה עושה כאן? הקדמתי מהעבודה. היי, אתה מרים טלפון, הייתי מכינה לך משהו לאכול, משהו, לשתות, כלום. אתה יודע שאני בקטע של הפתעות. בסדר, הפתעות, הפתעות, אבל למה לא אמרת? טוב, בוא נכנס למטבח, נעשה משהו ביחד. הבחור שלנו נכנס למטבח, מתיישב. פתאום עובר אוטובוס ברחוב. הדלת מתחת לכיור, טק, נפתחת. פתאום הוא רואה שמישהו מקובצ'אץ' לו שם, מתחת לכיור. ההוא הר אדם, מתרומם אליו ככה. ניגש אליו, אומר לו, סליחה. מה אתה עושה מתחת לכיור אצלי בבית? מה יגיד לו אינסטלטור? אמר לו, אם אני אגיד לך שאני מחכה לאוטובוס, תאמין לי. מה יכול להגיד לו? לא לקפוץ למסקנות לפני שנברר את הדברים. כלל ראשון בלעבור את החיים בצורה יותר חלקה. לא לקפוץ למסקנות. ייתכן מאוד שאני אראה כל מיני דברים שיבלבלו אותי כביכול. אני צריך לדעת. יש פה אבא לגדול בשמיים שמנהיג את העולם בצורה המושלמת ביותר. אני אינני רואה את כל התמונה, אני כמו מציץ מן החרקים, מסתכל דרך החור של המנעול, ואני רואה רק חלק מהתמונה, לא את כולה. אבל איך אני יכול להתמודד יותר בשמחה עם הדברים? כלל ראשון. מלמד אותנו הגמרא, משפט שהיה מלווה את רבי עקיבא, שכולנו מכירים אותו כגדול התנאים, משפט שהיה שגור על פיו, שיעזור לנו קצת לעבור את החיים יותר בשלום. המשפט אומר ככה, כל דאביד רחמנה לתו אביד. כל מה שבורא עולם עושה, זה רק לטובה. גם אם אני לא מבין כרגע למה, איך, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה רק לטובה. אומרת הגמרא, הסיפור שהיה באמת עם רבי עקיבא. הוא היה בדרך עם התלמידים שלו לאיזשהו עיר, הם הסתובבו כל היום ובלילה הם הגיעו ללון באחת הערים, אבל באותה תקופה פחדו מאוד מליסטים, ככה קוראת לזה הגמרא. נקרא לזה אויבים, פושעים. אז הם היו סוגרים את הדלתות של העיר בלילה שלא יהיה נכנס ולא יהיה יוצא. רבי עקיבא ייחר קצת את הדקה האחרונה לפני שסגרו בפניו את השערים. הוא דופק להם בשער בעיר, תנו לי להיכנס. אומרים לו, אדוני, נגמר, סגרנו את הדלתות, אין נכנס ואין בא. מתחנן רבי עקיבא, אין לנו איפה לישון, תכניסו אותנו. מצטערים, הדלת סגורה, תבוא מחר. אין ברירה לרבי עקיבא ותלמידיו מה יש לעשות, הולכים לישון ביער. אז הם מתרחקים קצת מהעיר, ואומרת הגמרא, היו להם 3 דברים, היה להם חמור, היה להם תרנגול והיה להם נר.
חמור כדי לסחוב את המסעות, תרנגול כדי שיש שעון מעורר להעיר אותם בבוקר כדי ללמוד תורה, ונר כדי שיוכלו בלילה גם ללמוד. הם מתרחקים קצת מהעיר, מתיישבים שם באיזשהו מאהל שהם עושים לעצמם ומחכים. פתאום הם שומעים צהלות של סוסים מגיעים. קבוצת פורעים, ליסטים שקוראת להם הגמרא, ליסטים מזוינים, אויבים שנכנסים לתוך העיר, פורצים את השער, נכנסים, בוזזים את העיר, שורפים אותה על יושביה ולא משאירים נפש חיה בתוך העיר. אומר רבי עקיבא, תראו את הכלל שאמרנו לכם מקודם. כל מה שבורא עולם עושה זה רק לטובה. הרי יכולנו מאוד להתעצבן, למה לא נכנסים אותנו לעיר? תנו לנו להיכנס, מה קרה? מה אתם כנראה רשעים? תנו לנו להיכנס שנייה, אז 5 דקות איחרנו, אז מה? לא קורה לנו כאלה דברים? אדם בדרך לאוטובוס. רץ, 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 הנהג סוגר לו את הדלת בפנים. דופק לו באוטובוס, טק, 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 טק. נוסע. אז הוא מתחיל להתעצבן. אס, כל הנהגים, כל ה... תארו לכם, חס ושלום, שלא נדע מצרות. פתאום היה מתברר שבאוטובוס הזה, חס ושלום, לא אף אחד מישראל שלא יקרה בעולם, מעולם. תארו לכם, באותו אוטובוס נעשה אחרי 15 דקות פיגוע. מה אותו אדם יגיד? פשי, ברוך השם. טוב שלא הייתי על אוטובוס, איזה נהג נחמד, טוב שלא עצר לי. איזה נס, נס. מה קרה לפני 2 דקות? קיללת. אחרי 3 דקות אתה מברך? איך התהפכת? אם היינו יודעים את הכלל שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה רק לטובה, לא היינו מתעצבנים. היה לנו הרבה יותר קל בחיים. אמר רבי עקיבא, תראו איזה נס. אם היו מכניסים אותנו לעיר, כבר לא היה נשאר לנו מסריד ופליט כמו שאר תושבי העיר. תארו לכם, הגמרא מספרת שהם הרי לא רק שעברו שם הליסטים ופרצו בעיר. הגמרא שעם רבי עקיבא זה לא הסתיים רק עם זה שלא הכניסו אותם. הם ישבו במאהל שלהם, אומרת הגמרא, פתאום הגיעה הרוח וחיבטה להם את הנר. איך הם לימדו תורה? למה הקדוש ברוך הוא עושה לנו את זה? טוב, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה רק לטובה. לאחר 2 דקות שומעים יללת חתול בר שמתנפל על התרנגול שלהם, וגם הוא כבר זיכרונו לברכה. מי יעיר אותם בבוקר? אומר רבי עקיבא, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה רק לטובה. נשאר חמור, גם זה טוב. אבל אנחנו יודעים כלל, שצרות באות, איך הן באות? בצרורות. אם כבר, אז כבר. מגיע איזשהו פנטר כזה, מסתער על החמור שלהם, וגם אותו שולח טיסת אל על לסבא שלו בשמיים. אמר רבי עקיבא, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה רק לטובה. מתי הם קיבלו את התוצאות של המבחן, אתם יודעים? ברגע שהגיעו אותם פורעים והסתרעו על העיר. אמר רבי עקיבא, שימו לב, אם בורא עולם לא היה שולח את הרוח שתכבה את הנר, אותם ליסטים היו מזהים אותנו. ואוספים אותנו יחד, מה שנקרא, בדרך. אם אותו חתול היה אוכל את התרנגול, אז התרנגול היה מקרקר מרוב פחד, היו שומעים, מזהים אותנו, ושוב פעם עולים עלינו. אם אותו הפומה, אותו, לא יודע מה זה, נמר כזה, שהתנפל על החמור ולא היה הורג אותו, אז החמור היה נוער מפחד, שוב פעם היו מזהים אותנו, והיינו בידי האויב. שימו לב איך שהכל מסתדר יפה מהרבי עקיבא למשפט אחד. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה רק לטובה. גם אם אני לא מבין כרגע למה, איך, מתי, תסמוך על אבא שהוא יודע מה שהוא עושה. אני אומר לכם, אני פגשתי את הרב של הונג קונג, והוא סיפר לי סיפור שהוא פגש יהודי בארצות הברית, דיברנו על זה פעם, יהודי בארצות הברית שהוא ניצול שואה, והוא קצת אולי ילמד אותנו פרק באמת בהלכות, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה רק לטובה. קצת שיותר נחוש את זה על עצמנו, כי לפעמים אדם נמצא במצבים קשים, הוא לא מבין איך אני יוצא מזה. אבל אם הייתי יודע שזה כמו תרופה, שאולי היא מרה כרגע, אבל היא מאוד יעילה לטווח הרחוק, הייתי לוקח את התרופה מאוד בשמחה. אז אותו ניצול שואה סיפר שהוא איבד את רוב המשפחה שלו בשואה, הוא נשאר רק הוא ואחותו. הם התחבאו בתוך עיירה של גויים, תחת איזשהו בניין שקרס, המרתף באותו בניין נשאר עומד. הם התחבאו בתוך המרתף, היה איזשהו קרש גדול שכיסה את הפתח של אותו מרתף, ושם הם הסתתרו. הוא מספר שהוא השביע את אחותו, שלא תעז לצאת משם, שלא יעלו עליהם. הוא היה יוצא לגיחות, קניות, חוזר ויוצא. ככה הם עברו מספר חודשים בתוך אותו מרתף. עד שיום אחד הוא מספר, הוא חוזר מהקניות, והוא רואה שהקרש מוסט.
מר הלב שלי התחיל לדפוק. אני נכנס למטה, אני מחפש את אחותי ואני לא מוצא אותה. אני יוצא החוצה, אני שואל את אחד הדוגים, תגיד לי, ראית פה בחורה צעירה שהייתה פה? אז הוא פורץ בצחוק ואומר, תפסו אתכם. היא במפקדה הראשית של הנאצים. אתם רוצים? לך תאסוף אותה מהמפקדה שם בלב העיר. הוא אמר, אני לא יודע מאיפה בורא עולם נתן לי אז כוח, אבל אני, אם תשאלו אותי היום לחזור חזרה, אני לא הייתי עושה את זה שוב פעם. רצתי כל עוד רוחי בי לעבר המפקדה הראשית של נאצים להחזיר את אחותי. אני רץ לשם. אני מגיע לעבר המפקדה, נותן ביתה בדלת. טרח! נכנס פנימה, אומר להם, תביאו לי את אחותי! היא לא שלכם, תחזירו לי את אחותי! אז הם ככה מגחכים וצחוק פרוע. ואחד הקצינים מסתכל עליי, אומר לי, בוא, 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 בוא. תיכנס רגע למשרד שלי. אני נכנס באותה תעוזה. תחזיר לי את אחותי, לא שלכם, תחזיר לי את אחותי. מה, אתה רוצה את אחותך? אין בעיה, בתנאי אחד. אם תעמוד בתנאי הזה, אתה תקבל את אחותך. אם לא, אני הורג את שניכם. איך אני בשבילך? אתה מוכן לתנאי או לא? הוא אמר לו, אני מוכן לכל תנאי שתגיד. רק אני רוצה את אחותי חזרה. הוא אמר, אז תקשיב טוב לתנאי. אם יגדלו לך שערות על היד, אני אתן לך את אחותך. איך אני בשבילך? באתי לקראתך. הוא אמר, אתה בטוח? אם יגדלו לי שערות על היד, אתה תיתן לי את אחותי חזרה? הוא אמר, אני לא אחזור במה שאני אמרתי. מה שאמרתי, אמרתי. אבל לשני הכיוונים. כי אם לא יהיה לך שערות על היד, אל תשכח את התנאי שלי גם. אמר לו, אין בעיה. אבל אתה מביא לי את אחותי אם יש שערות על היד. הוא אמר, אני מוציא לו את היד מהכיס. אמר לו, תסתכל! היד שלי הייתה מלאה בשערות. כאשר אותו קצין נאצי ראה שלישי שערות על היד, הוא נדבק לכיסא. אמר לי, קח את אחותך, לך, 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 לך! עכשיו תבינו מדוע הוא כך נבהל. את השטן מציירים בכל מיני דתות כלב אחרות, בצורות מוזרות, עם כלשונים, כמו עז. בפלוקלור הגרמני מציירים אותו עם שערות בידיים. ברגע שהקצין הנאצי ראה של הבחור שלנו יש שערות בידיים, היה בטוח זה חבר של ההוא. מה, קח את אחותך? לך, לך, לך! לקחתי את אחותי, ברחתי, התגלגלנו מפה לשם, משם לפה, היום גרים בארצות הברית שניהם. חיים ושלמים. אבל כשאני מספר את הסיפור הזה, אומר לאנשים, הם לא מאמינים לי עד שאני מראה להם את השערות ביד. אבל אתם יודעים מאיפה יש לי שערות ביד, הוא אמר? אני אספר לכם. כשהייתי ילד בן 7, הייתי ילד סקרן מאוד. אבא שלי היה האופה של העיירה היהודית. הם תמיד דיברו על התנור של המצות בפסח כמשהו אגדי, כמשהו מאוד מלהיב, עם אש גדולה, עם להבות, כמו גהנום, אבא שלי תיאר את זה. אמרתי, אני חייב לראות פעם אחת איך זה נראה. אבא שלי לא נתן לי, אמר, זה לא מקום של ילדים. לילה אחד, הם שכחו לנעול את המאפייה לאחר האפייה. אני השתחלתי פנימה. התגנבתי. היה חושך. אני מחפש איפה התנור נמצא. אני מגשש באפלה, ידעתי שזה מעל איזשהו סולם. אני מגיע לסולם, ממשש אותו ועולה כלפי מעלה לראות את התנור. אני עולה שלב אחרי שלב. מניח את היד שלי כדי לעלות כלפי מעלה. אני מניח את היד שלי בדיוק בלב התנור הרותח. התנור היה מזכוכית, ממתכת. היה רותח, אני מניח את היד, ולוקחות כמה שניות עד שאתה מרגיש בחום של התנור. ואני שומע, היד שלי שהייתה מונחת בתוך התנור, פשוט מאוד התחילה לבעור מחום. ניסיתי למשוך את היד מרוב החום, אבל כיוון שלקח לי כמה שניות עד שעיכלתי בכלל מה מתרחש, היד שלי פשוט נדבקה לתנור. אני מנסה למשוך את היד ואני לא יכול, זה חום אימים, אני צורח צרחות אימים, אני מנסה למשוך את היד ואני לא יכול. עד שאני פשוט צריך לקרוע את היד ולברוח. אבל כל הפיסת האור העליונה שלי נשארה דבוקה בתנור. אני רצתי לאמא שלי בצרחות אימים, אמא, תעזרי לי. אמא שלקחה אותי מיד לבית החולים. לצערי הרב היו צריכים לעשות לי שם מעין ניתוח פלסטי. אנחנו מדברים על ניתוח פלסטי לפני 60 שנה. זה לא הניתוחים הפלסטיים של היום. איך עשו ניתוח פלסטי פעם? לקחו אור ממקום אחר ושמו פה. אור ממקום אחר מצמיח שערות. אז אני בתהליך ההחלמה
התחילו לגדול לי שערות על היד. אני באתי לאמא שלי בנמות, אמא, למה הקדוש ברוך הוא שונא אותי? צוחקים עליי. תעשה פן, תתגלח, תעשה עם זה משהו. אי אפשר ללחוץ לך את היד, זה הקוצים דוקרים. אמרתי, למה הקדוש ברוך הוא שונא אותי? למה הוא עשה לי את זה? אחרי 10 שנים, נסגרה התמונה. כי אם לא היו לי גדלות שערות על היד, הייתי מאבד את הדבר החשוב ביותר אולי אז בחיים שלי, את אחותי. אז הבנתי את המשפט שאולי צריך להוביל אותנו לאורך כל החיים. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה רק לטובה. אלפי דוגמאות יש לזה. אבל אנחנו כרגע לא נוכל להרבות, זה נושא בפני עצמו. אני רוצה לעבור לטיפ נוסף. בסדר, אז כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטובה. אני מסכים איתך. אבל קשה לי. קשה לי, מתי אני אוכל לצאת מהמצב שלי? מי שילמד אותנו איך מתמודדים עם כאלה מצבים, גם שקשה, וגם שאני אשכנע את עצמי, נכון, זה הכל לטובה, אבל בינינו זה קשה לי. אז תלמדו כלל, שהוא בעצם קומה נוספת על מה שלמדנו עד עכשיו. ישועת השם כהרף עין. יוסף, שהוא הסמל לדבר הזה, לא סתם הוא בפרשות של השבוע עכשיו. יוסף הצדיק עומד בניסיון מאוד קשה. בחור בן 17, יפהפה, אשת הבוס מתחילה איתו. הוא מחליט למסור נפש והוא בורח והוא משאיר קצת הבגדים, והוא יודע שזה יפליל אותו. ולכן הוא נזרק באמת לבור המצרי. למשך 10 שנים. 10 שנים בתוך בור מצרי. אם אני הייתי מנסה לשחזר את ההרגשה של בחור בן 17, בשיא פריחתו, בתוך כלא מצרי, עם כל העבריינים הכבדים של מצרים, לא נראה לי שזו חוויה כל כך נעימה. אבל חז"ל מלמדים אותנו שיוסף לא איבד לרגע אחד את התקווה. מתי בורא עולם בשנייה מוציא אותי? לכן הוא לרגע לא מסיח את דעתו מהאלוקים, ככה אומרים חז"ל. עדיין הוגה בתורה שהוא למד עם יעקב אבינו כל הזמן שהוא היה איתו. ולכן, אחרי 2 שנים שמוסיפים לו בתוך הכלא המצרי, התורה מספרת לנו שביום אחד, בעקבות חלום של פרעה, ויהי מקץ 2 ימים, אומר הזוהר, ויהי מקץ, קץ שם לחושך. כל חושך בעולם הוא לא תמידי. אין כזה דבר. קץ שם לחושך. תלמדו כלל שכל דבר טוב חייב לבוא לפניו קשיים. דברים טובים נקנים בייסורים, אומר חז"ל. לכן עולם הבא, ארץ ישראל, תורה, נקנים בייסורים, בעמל. לכן הזרע צריך להירקב לפני שצומחת הישועה. זה נקרא מצמיח ישועה. לכן התורה מכנה את בריאת העולם, ויהי ערב ויהי בוקר. קודם חשכות, חושך, אבל מתוך החושך בוקע האור. יוסף לא מאבד את העשתונות, ו-12 שנה הוא בתוך הבור. ואז ביום אחד, ויהי מקץ 2 ימים, נגמר הזמן שלו. נגמר תקופת האיסורים שהוא צריך לעבור. וברגע אחד, ויריצו מן הבור, אומרת התורה. תוך שניות, הוא הופך באותו יום להיות משנה למלך מצרים, שכל מצרים, שהייתה אז אימפריה אדירה, מתחת לכף ידו. מציאות שצריכה לעודד אותנו בצורה משמעותית ביותר בחיים. גם שהמצב שם קשה מאוד, חושך על פני תהום. אני לא רואה מאיפה זה יצא. איך אני אצא מפה אני לא יודע, אבל דבר אחד אני בטוח. אין חושך תמידי. זה מציאות שוודאי אני אצא מפה. מתי ברגע שבורא עולם יחליט, זה יכול להיות תוך שניות. ישועת השם כהרף עין. איך? אינני יודע. אני סומך על הקדוש ברוך הוא שיודע יותר טוב ממני איך לסדר את העניינים. אתם יודעים, היה פה שיעור פעם, בערך לפני שנה זה היה, אני חושב. אני סיפרתי סיפור ששמעתי מאחד המרכזים הרפואיים בחולון, אישה שהגיעה לשם, שחלתה בניוון שרירים, שלא נדע מצרות. ניוון שרירים. היא שכבה במשך 3 שבועות ללא תנודה. לא יכולה לזוז שום איבר, שלא נדע מצרות. מצב מאוד מאוד קשה, כמעט סופני בדרך כלל. היא שכבה, וכמובן שככל שהזמן עובר, המצב נהיה יותר קשה, פצעי לחץ, אני לא רוצה לתאר, זה דברים נורא נורא קשים. היא שכבה בבית החולים. המשפחה שלה, משפחה שאיננה שומרת תורה מצוות, סעדה אותה, שבה סביבה, ניסתה לעודד אותה מה שרק אפשר, אבל המצב היה
אבוד לגמרי. בוקר אחד הגיעה אישה חרדית שקיבלה על עצמה מעין, נקרא לזה, פרויקט חיים, לעזור לאנשים חולים, לקיים מצוות ביקור חולים. היא עוברת בין המחלקות השונות ונסעה לעודד אנשים. היא הגיעה למחלקה שאותה אישה שכבה ושאלה את האחות, מי פה המקרה הקשה ביותר? האחות הצביעה לעבר האישה הזאת, המצב שלה מאוד מאוד קשה. אז היא הגיעה אליה, התיישבה לידה וניסתה קצת להחליף את הכמה מילים, מה שלומך, איך קוראים לך, מה את עושה בחיים, אלה הילדים שלך, וואו, זה יופי. קצת ליצור איזשהו קשר. ואז אחרי שיחה של בערך רבע שעה, שניסתה קצת לעודד אותה, לשמח אותה, אומרת לה אותה אישה חרדית, תגיד לי, היית רוצה לצאת מהמצב שלך? היית רוצה באמת, לא יודע, להיות פעם אחת בריאה ושלמה? אמרה לה אותה אישה, איזה שאלה בכלל? איזה שאלה, מה את שואלת לך? אומרת לה אותה אישה חרדית, תראי, אנחנו יודעים בתורה שאם אדם רוצה ברכה, הוא רוצה תוספת של שפע, הוא צריך גם כן להוסיף על עצמו. כי ברך, השורש על פי הקבלה, הוא שורש כפול, אומרים חז"ל. מה הכוונה? הבית היא כפולה מהאלף שקדמה לה. החף כפולה מהיוד שקדמה לה. והרש כפולה מהקוף שקדמה לה. יוד זה 10 וחף זה 20. קוף זה 100 ורש זה 20, זה 200. זה תמיד הולך בכפולות. אתה רוצה ברכה, תוסיף. אז יוסיפו לך מן השמיים. בואי תוסיף אל עצמך משהו. קחי לעצמך איזושהי מצווה, לא משנה, מה שאתה רק רוצה. אולי זה, לך תדעי, אולי זה ישפיע לך לטובה. אומרת לו, אותה אישה שאיננה שומעת תורה מצוות, מה את חושבת שכדאי שאני אקח על עצמי? אומרת לו, אותה אישה חרדית, חרדית, יודעת מה? תנסי כיסוי ראש. לשמירת שבת. אומר לה, כן, נראה לך שזה יעזור? אומר, תראי, אני לא יכול להבטיח לך שום דבר, אני לא תחת האלוקים, אבל תארי לך, היה מגיע רופא, והיה אומר לך, יש לך סיכוי של 10% להינצל, להצליח, להבריא עם תרופה מסוימת. לא היית מנסה? ודאי שאני מנסה. אז פה יש לנו סיכוי הרבה יותר גדול, אני חושבת. בוא ננסה. אותה אישה אמרה, בסדר, אני מוכנה. יש לך פה כיסוי ראש אולי? אומר לה, כן. היא פותחת את התיק, אומרת, איזה צבע את רוצה? כחול, שחור, לבן. אומר לה, אני רוצה לבן, לכבוד שבת. אומר לה, בבקשה. היא מוציאה את הכיסוי ראש. עכשיו, הילדים של אותה אישה שאינן שומעת המצוות, קלטו מה קורה פה. אומר לה, סליחה, גברת, החוצה. החוצה. אמא, תעשי כמה שטויות, תעשי לי טובה. גברת, החוצה. עכשיו, אותה אישה חרדית כאילו לא רואה אותם בעיניים. את רוצה את הכיסוי ראש? בואי חמודה שלי, בואי נשים את זה. ויותר תשימי לי, תשימי לי, אני מתחילה לבכות. עכשיו, הן מתרגשות, והילדים תופסים מה קורה פה. גברת, אחות, תקחו את האישה הזאת מפה, עשה לי טובה. מה את בא ברגעים כאלה? תלכי הביתה. אמא, את לא שמה את הקשקוש הזה על הראש. עשי לי טובה, את לא שמה את זה. והאמא בכלל, תשימי לי, תשימי לי, נו. היא שמה לה את הכיסוי ראש, הן מתחבקות, מתנשקות, שהחיינו, קיימנו, הגיענו לזמן הזה. הילדים כבר ממש התעצבנו. גברת, החוצה, נשתמש באלימות פה, תצאי החוצה. טוב, אני נפרדת ממנה, שיהיה לך בהצלחה, בריאות איתנה בעזרת השם. ישועות בקרוב. תזכרי, ישועת השם כהרף עין. אני נפרדת ממנה, חיבוקים ונשיקות, אנחנו עוד ניפגש. זה היה יום רביעי. האישה פונה לילדים שלה ומבקשת מהם בבקשה צנועה, אם אתם יכולים בבקשה לכבד אותי, ובשבת אל תבואו. אני רוצה את השבת הקרובה כמו שהאישה, אני רוצה לנסות לשמור. אני אשתדל לא לקרוא לאחיות, מה שאני יכולה אני אשתדל לעשות. עשו לי טובה, תכבדו אותי ואל תבואו לבקר אותי בשבת. רוצה שבת תבואו. טוב, מה שתרצי אם את תעשית, כבר יודעת, הם לא רוצים להציב אותה, גם ככה המצב קשה. טוב, אנחנו נבוא מוצאי שבת. מוצאי שבת הם הגיעו. הם רואים את זה ככה עם הכיסוי ראש? אמא, איך את מרגישה? היה טוב בשבת? הוא אומר, כן, דווקא הייתה לי חוויה מאוד מיוחדת. חבל שלא הייתי איתי מתחילת השבת. בזמן שהיא מדברת איתם, פתאום היא נותנת צעקה. אוי! הבן שואל, אמא, מה קרה? כואב לך משהו? את צריכה משהו? אמרת לו, לא, אני מרגישה אבל זרם באצבע הקטנה. זרם באצבע הקטנה? אולי זה הכיסוי ראש שמשפיע עלייך, אמא. תצחקו מתי שאתם רוצים, אני מרגישה זרם באצבע הקטנה. זה היה מוצאי שבת. יום ראשון כבר הזיזה בפעם הראשונה את כל היד. אחרי כבר כחודש שלא הזיזה איבר. יום שלישי, בפעם הראשונה התחילה להזיז קצת פלא גוף עליון. מוצאי שבת לאחר מכן היא כבר התיישבה על המיטה. 3 שבועות לאחר מכן היא עשתה סעודת הודיה אצלה בבית.
אני סיפרתי את הסיפור הזה לפני כשנה בערך כאן. אחרי הרצאה, ניגש אליי בחור, אומר לי כבוד הרב, הסיפור עם האישה הזאת, זה מה זה נכון? אמרתי לו, למה? אני לא, כי זו אמא שלי. אנחנו גרים פה בהוד השרון. ואין לכם מושג מה עשיתם לאמא שלי, שתהיו בריאים. היא הפכה את כל הבית, אתה יודע. שירה, עניינים. אבל החזרתם לאמא שלי את החיים. היום אני יודע שישועת השם כהרף עין. בשנייה הכל יכול להתהפך. אל תרים ידיים, אל תישבר, אל תתייאש. תדע לך שהמציאות יכולה להשתנות תוך שנייה. חכה בסבלנות. יש קצבה לכל דבר. ברגע שמנת האיסורים שלי תחלוף, אני אעבור אותה. תסתכל קצת על העבר שלך, תראה איך הדברים עבדו. תראה שהמציאות השתנתה ברגע שלא חלמת מאיפה שזה ישתנה. אבל זה השתנה. ישועת השם כהרף עין. האדם שואל, רגע, אבל בורא עולם, איפה אתה נמצא? למה אני לא רואה אותך? קשה לי לבד. היה לי רב מאוד גדול באופקים, שבהתחלה גרנו שם, השנה הראשונה. יהודי מאוד מאוד חשוב. קוראים לו הרב פינקוס זצ"ל. ובזמנו הוא אמר לנו שהיה פעם איזה אבא שרצה לחנך את הילדים שלו. וכדי לחנך את הילדים הוא היה קצת מפחיד אותם. אולי זה לא דרך חינוך כך טובה, אבל לא היה מאיים עליהם. אם לא תהיו ילדים טובים, אני אקרא לזאב. תיזהו, לא תהיו ילדים טובים, אני אקרא לזאב, יבוא, יטרוף אתכם. אז הילדים מאוד פחדו, לא, אבא, סירה. ככה הם גדלו, עם השנים, כל פעם הוא היה מאיים עליהם. אם לא תהיו ילדים טובים, אני קורא לזאב, תיזהו. והילדים, לא, סירה בזה. עד שהם אחד הילדים קצת גדלו. יום אחד הילדים הבוגרים יותר. אמר לו, אבא, מה אתה הפכת עם הזאב? תביא את הזאב. מה אתה הפכת עם הזאב? תביא את הזאב, פעם אחת נראה אותו, גבר, שבוא זאב. אבא אמר, טוב, אם אתם כך רוצים, נחיה ונראה. אבא עזב את הבית, הלך לחנות תחפושות, קנה קומפלט זאב, תחפושת. דפק אחרי חצי שעה בבית. הבן פותח את הדלת. הזאב קופץ עליו. תופס אותו, מסתובב אותו, טה, אתה תשמע בכל אבא שלך פעם באה, טה, קצת מכות, קצת פירוקים, זרק אותו, והיל כאן, נזרק כמו איזה סמרטוט בצד. אבא יוצא החוצה, מחליף את המדים, חוזר אחרי כמה דקות, פותח לדלת, הבן מתרפק על אבא, אבא, אתה כל כך צדקת, אז אין באמת מה, איזה פחד היה, אבא, אתה כל כך צדקת כל השנים האלה, אבל יש לי שאלה אחת, אבא, אבל תנאי את האמת, איפה אתה היית שהזאב הרביץ לנו? למה לא באת לעזור לנו? איפה אתה היית, אבא? שנדע כלל, אם מגיעים אלינו כל מיני ייסורים כאלה ואחרים, זה סך הכל, אבא בא לטובתנו. זה מהלך שלם שפה לא נגענו עליו בכלל, מדוע מגיעים ייסורים על האדם? אבל חז"ל לימדו אותנו שאין ייסורים בלא חטא. אין מצב כזה בחיים שאדם יסבול סתם. אין ייסורים בלא חטא. אז לצערנו הרב, לפעמים אני ילד טוב יותר, לפעמים אני ילד טוב פחות. אבל אני צריך לדעת שאין ייסורים בלא חטא. ואם מגיעים על הייסורים, זה כפרת עוונות הגדולה ביותר שאדם יכול לעזור לעצמו. אבל כיוון שאין לנו הרבה זמן, אז דיברנו על מספר כללים בינתיים. לא לקפוץ למסקנות. לדעת שיש מציאות לפעמים שאתה רואה אדם שהקדוש ברוך הוא מרומם אותו, אבל זה לא תמיד לטובתו. אתה רואה אדם שנפסד בצורה מסוימת, וזה לא תמיד לרעתו. אנחנו צריכים לדעת כלל ראשון שכל מה שבורא עולם עושה זה ודאי רק לטובה. גם אם אני לא מבין כרגע למה אחרת. כי אני זוכר בתור ילד, אני חייב לספר לכם. אבא שלי לקח אותי לרופא שיניים. הייתי הילד בן 4, הייתי מאוד אוהב ממתקים. סבתא שלי הייתה עוזרת לי בנושא הזה. והייתה ככה מדשנת אותי עונג. ואני עם השיניים שלי, מה אני אעשה? הייתי אוהב שוקולדים, דברים, ממתקים שנדבקים. אז אבא שלי, בעקבות חורים שנהיה לי בשיניים, לקחתי לרופא שיניים. נפלא. זה היה ברמת השרון, רופא עם סטייל. ככה כל מיני ציורים על התקרה, אני זוכר. עד היום אני לא אשכח את זה. אני מגיע לרופא, מתיישב על הקורסה הזאת, תראה שני שנים אחורה. הוא משכיב אותי אחורה, מה, אל תדאג, זה לא יכאב לך, יהיה בסדר. ואני הייתי בטוח, אני רואה את אבא שלי מחייך. כזה, הוא חבר של אותו אחד, רופא שיניים, ככה קוראים לו. ופתאום אותו רופא שיניים
מגיע עם מכונה כזאת, שלא יודע אם אתם הכרתם או לא, אבל עושה ככה, מקדחה. עכשיו, אני בתור ילד לא הבנתי מה זה. הייתי כזה תמים. ופתאום התחיל לקדוח לי בשיניים. שאני רואה שהוא נהנה מזה. אני מסתכל עליו, בתור ילד קטן, הייתי איתך, וואי, זה נגר בכלל, זה לא בשיניים, או מכוני רכב. עכשיו, אבא שלי איתו, כאילו, הם חברים, איזה פחד, מה, למה אבא שלי עושה לי את זה? מה עשיתי לו, למה הם שונאים אותי? אני לא איבדתי את השתנות. הזזתי את הרופא שיניים, התחלתי לברוח. עכשיו, תמיד, ילד קטן בן 4, בורח ברחוב סוקולוב של רמת השרון, בורח, לא, עכשיו, אבא שלי רודף אחרי, בואי נא! עכשיו, אני לא מבין, מה אבא שלי רוצה ממני? הוא כל כך אכזר. למה אבא שלי עושה לי את זה? הוא שונא אותי. מה עשיתי לו? מה אני הייתי טוב בדרך כלל? לא האמנתי שזה לטובתך, יקירי. אבא שלך ודאי אוהב אותך. רק יש לך קצת חורים בשיניים. לטובתך צריך לטפל. אם אנחנו היינו לוקחים איזשהו אדם משבט זולו באפריקה, שמעולם לא ראה קדמה, מעולם לא ראה טכנולוגיה, וודאי לא טכנולוגיה רפואית, והיינו מביאים אותו לתוך חדר ניתוח, בזמן של, אני לא יודע, ניתוח לב פתוח אפילו. הוא היה רואה שמביאים כמעט כמו מנסרה, מסור, וחותכים את האדם בפתח ביתנו. מפרידים דברים, מוציאים דברים. ואני חושב, מה החבר'ה האלה עושים לו? מה הוא עשה להם? מה, זה חוכמה עם חמישה על אחד? הוא עוד שוכב ככה מסכן, לא יכול להגיב בכלל. איזה אכזרים, אפילו אצלנו בשבט אין כאלה דברים. זה קניבליזם. מה הוא לא מבין? שוודאי שעושים את זה לטובת החולה. רק הוא לא מבין את המערכת. הוא לא יודע בשביל מה, איך ולמה. הוא לא היה בתחילת הסיפור שבעצם אנחנו יודעים שצריך לראות את התמונה השלמה כדי להבין מהלכם של דברים. לכן יש לו הרבה שאלות, למה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? הוא לא מבין. כמובן שזה רק נגיעה בקצה קצהו של נושא אדיר שאני צריך להבין אותו. כי אני יכול להוכיח שהיה אדם שנקרא איינשטיין. אם זה מבחינה היסטורית, אם זה אולי אפילו מבחינה מדעית. אבל גם אם אני אוכיח שהיה אדם שנקרא איינשטיין, ואני כביכול יציב אותו פה בפנינו, אני משוכנע שאם איינשטיין נותן לו עכשיו דרשה על תורת היחסות, לא כולנו היינו מבינים אותו. אולי אפילו רבנו היה קצת אפילו בוהה באוויר. וגם אם הוא היה מנסה מאוד מאוד להשתדל להסביר לי, אני לא בטוח שהייתי מבין הכל. מדוע? מכיוון שאיינשטיין הוא גאון. והפער האינטלקטואלי ביני לבין איינשטיין הוא מאוד מאוד גדול. לכן אם ישנה איזושהי בעיה בחוסר ההבנה שלי במה שאיינשטיין עושה, הבעיה היא ודאי בי. הוא יודע מה שהוא עושה טוב מאוד. אני יודע. כמו שיש פער בין ילד לאדם גדול. ילד קטן לא מבין. אני לא מספר לכם את זה כי אתמול, פתאום אנחנו מוצאים בבית שטר של 20 שקל קרוע לרסיסים אצלי בבית. מי עשה את זה? מי עשה את זה? כל הילדים, לא, זה לא אני. מתחילים לשים אחד את השני, זהו. בסוף הגיעו עם ההוא לבת הקטנה. זאת אומרת, לא הכי קטנה, כי יש גם תינוקת, אבל באמצע. היא לא מבינה מה זה כסף. היא ראתה כזה, מה, דף יפה, היא רק רק, מה... למה שהיא רק אחד? היא לא מבינה. עכשיו, גם אם אני אצל להסביר, תשמעי, זה כסף. מה זה כסף? עכשיו, גם אם אני אצל, לא... היא ילדה, היא תינוקת. אז ודאי שהפער בינינו הוא גדול. לכן גם אם ננסה להסביר לה, לא תמיד תבין. תבינו שהפער ביני לבין איינשטיין הוא אפסי, לעומת הפער ביני לבין בורא העולם. אני יכול להוכיח שהיה איינשטיין, אבל לא תמיד אני אבין את המהלכים שלו כי הוא גאון. להבדיל, כן? אני יכול להוכיח שיש בורא לעולם. לפחות כמו שאני יכול להוכיח שהיה איינשטיין. אם זה מבחינה היסטורית ואם זה מבחינה מדעית. אבל אני יוצא מנקודת הנחה שגם אם אני אוכיח שיש בורא לעולם, לא תמיד אני אבין את המהלכים שלו. לא תמיד אני אבין למה הוא עשה כך או אחרת, אבל אני יודע את הכללים שהוא נתן לנו כדי שנעבור את העולם הזה יותר בשלום. א', כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה רק לטובה. ב', חכה בסבלנות, כי ישועת השם כהרף עין. הדברים יכולים להתהפך תוך שניות, ודווקא במצב הנמוך ביותר, כמו גלגל ענק שיש ב... כל מיני, כל המקומות הללו. לונה פארקים, תודה. הגלגל ענק הולך בצורה כזאת שאתה מגיע לפסגה, זה הולך ויורד.
וכאשר אתה מגיע לנקודה הנמוכה ביותר, משם אתה עולה כלפי מעלה. כך אותו דבר בחיים של האדם. לפעמים יורדים, אבל יורדים כדי לעלות. ולכן אני אחכה בסבלנות, כי המציאות היא שוודאי אני אעלה בסוף. רק לא להתייאש באמצע. לא להרים ידיים. לצפות, לקוות. וכמו יוסף הצדיק, ברגע אחד, מבירה עמיקתא, אומרת הגמרא, לאיגרא רמא. מבור עמוק לראש הפסגה. אבל אני אתן לכם עוד טיפ אחרון, ועם זה אנחנו ניפרד. אז יש איסורים. הבנתי, זה הכל לטובה, בסדר. אבל תן לי משהו קצת להמתיק לי את המציאות. אז אני אומר לכם, היה רב מאוד גדול בירושלים, קראו לו הרב מרדכי שרבי, זכר צדיק קדוש לברכה. היה מקובל גדול, אנשים היו נוהרים לפתחו כדי לקבל ברכות, עצות, כל מה שרק אפשר כדי לעבור את החיים בצורה יותר טובה. אדם אחד שהיה גדוש בייסורים, מבית ומחוץ, מאשתו, מהילדים, מהעבודה, ממס הכנסה, מהכלב של השכן, אני יודע, עשרות עשרים, גדוש אבל. מכף רגל ועד ראש, פשוטו כמשמעו. הוא אמר, אני חייב קצת להקל, לא יכול, כל האיסורים האלה. אני אבוא לרב, הרב ייתן איזה ברכה, האיסורים קצת ירדו. הוא הגיע לרב. שעת ערב, ישנם הרבה מאוד אנשים שמחכים בתור. הוא מתיישב בספה, ומפאת החמימות ככה באווירה שבחדר, הוא נרדם. וידידנו זה מתחיל לחלום, שהוא נפטר, והוא מגיע לבית דין של מעלה. הוא מתחיל לצוף ככה בשמיים. פתאום מגיעה מסעית סמי-טריילר גדולה. הוא עוצר את המסעית. שואל את הנהג, לאן אתה מגיע? אומר לו הנהג, אני מגיע לבית דין של מעלה. אומר לו, מה אתה סוחב? כזה מטען. אומר לו, אני סוחב עבירות. עבירות? שאני כל כך הרבה. אומר לו, יש לי פתק, מראה לו. משה בן דוד. אומר לו, משה בן דוד זה אני. עשה לי את המקום הזה איתך שאני אזרוק איזו מילה טובה שם למעלה. אומר, אדוני, אני בקושי מחזיק את ההגה, מפוצץ פה. אין לי מקום, שקיות של עבירות, הכל פה, סיכה אפשר להכניס. תחכה לטרמפ הבא. הוא מחכה, עוד מסעית מגיעה. לאן אתה מגיע? בית דין של מעלה. מה אתה סוחב? עבירות. של מי כל כך הרבה עבירות? לא יודע, יש לי פתק. משה בן דוד. משה בן דוד, זה אני אקח אותי איתך, משה, אני חייב להציל את עצמי. אדוני, בקושי, אין. חכה לטרמפ הבא. 15 מסעיות כאלה עוברות. מסעית אחרי מסעית. מסעית אחרי מסעית. מסעית. פתאום מגיע אוטו קטן, בימבה כזה, מיני מיינו. קטן. הוא רוצה אותו, לאן אתה מגיע? אומר לו, בית דין של מעלה. מה אתה סוחב? אומר לו, מצוות. של מי? מראה לו בפתק, משה בן דוד. זה אני? אז אין דבר, קח עוד איתך שאני אזרוק איזה מילה טובה לעצמי, אני אציל את עצמי. אומר, אין בעיה. בוא תישן בספסל האחורי, יש מקום. אתה יכול להתפרס. ההוא נכנס, מתיישב מאחורה. הם יוצאים לדרך. הם מגיעים לבית דין של מעלה. הוא רואה צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם, והם אוזניים ענקיות, שבעצם בצד הימיני כתוב למעלה זכויות. בצד השני, בכף השמאלית, כתוב עבירות. בית דין של מעלה מכריזים, כל העבירות של משה בן דוד, נא לעלות על הכף השמאלית. הסמי-טריילר נפתחים. מלאכי חבלה, שחורים, מפחידים שנבראו מהעבירות שלו, יוצאים בכמויות. מתחילים לעלות על הכף השמאלית. עולים, מורידים אותה, מורידים אותה. באלפים הם מגיעים, מורידים אותה, מורידים אותה. ידידנו זה רואה שהחבל מתהדק לו על הצוואר, מה שנקרא. המלאכים עולים, עולים, עולים. בית דין של מעלה, ברגע שהם פוסקים מלעלות, מכריז. כל המצוות של משה בן דוד, נא לעלות על הכף הימיני. ההוא עם המינימיינו הקטן פותח את הבגש, מוציא תיק אוכל של הילדים, אתם מכירים, שולחים לגן עם זה? שקית אוכל, משחרר כמה מלאכים לבנים כאלה, טיק, שיוצאים כאלה, קופצים כאלה, קדימה, חבר'ה, קדימה. הם עולים, קופצים על הכף הימינית, נסינו להוריד אותה, קדימה, קדימה. לא בדיוק משפיעים. המצב קשה מאוד. הוא מתחנן לסנגור שלו, תגיד לי מה, שתציל אותי, אתה חייב להוציא אותי במצב הזה. אומר הסנגור בפני בית דין של מעלה, אני מבקש לומר מספר מילים. אמרו לו, בבקשה. אתם צודקים. למשה בן דוד הזה היו הרבה מאוד עבירות, אבל מצד שני היו לו הרבה מאוד ייסורים. ואנחנו יודעים שגם הייסורים שאדם עובר, במידה והוא יודע שזה מבורא העולם וזה כפרת עוונות,
נבראים מלאכים לבנים שמוחקים את העבירות. ולכן אני מכריז בפני בני של מעלה, כל המלאכים שנבראו מהייסורים של משה בן דוד, נע גם כן להצטרף ולעלות על הכף הימינית. שקט נהיה בבית דין של מעלה. פתאום מגיעות כרכרות עם סוסים. מלאכים לבנים עומדים שם מצליפים בסוסים. האיסורים שהיו לו מגן שושנה, שזרקו עליו מכה בראש, ופה מהתיכון, מזה שהוא לא היה מצליח בלימודים, המנהלת צנעה אותו, המורה לא דיברה איתו, ואף פעם לא היה מצליח, אספות הורים, ההורים, בצבא, באוניברסיטה, הוא התחתן. יש כאלה חושבים שזהו, עכשיו יהיה טוב, ברוך השם. אז אני אופטימי, זה יפה מאוד, זה דבר טוב. שמעתי פעם אחת איזה אבא בא לבן שלו, אמר לו, בן, ככה זה בסביבות החתונה. תדע לך, היום זה היום הכי מאושר שלך בחיים. אמר לו, אבל אבא, מחר אני מתחתן. אמר, אני יודע, היום זה היום הכי מאושר שלך בחיים. אבל יש כאלה עדיין רווקים, בוא לא נהרוס לנו את הציפיות, סתם. ניסויים זה דבר מדהים, זה יפה יפה. אבל יש את הייסורים. מגיעים כל הייסורים שאשתו עשתה לו. משהו נוראי, ומפה ומשם הילדים, המס הכנסה, הכלב של השכן. ייסורים, ייסורים, מגיעים אלפים, עולים על הכף הימינית. מתחילים להוריד אותה, להוריד אותה, להוריד אותה. הוא מבסוט, כן, תבוא עוד, עוד, עוד. הם מורידים אותה. לאן הניסורים גם מהבוס שלו, מהעבודה, הרכב נתקע לו, האוטובוס לא עצר לו, ועוד הניסורים. עוד הניסורים, זה משווה, זה משתווה. עוד רגע זה משתווה, כבר הכף הימינית יורדת, יורדת, אבל הכף השמאלית עדיין נוקפת אותה. עוד מעט, אמא, זה משתווה, עוד הניסורים, עוד הניסורים, אבל לא, אין, נגמר. עדיין העבירות יותר מדי גדולות, עדיין הוא עוד רגע בגיהנום, הוא מכריז רגע, עוד הניסורים, עוד ניסורים. מהצעקה הזאת, הוא מתעורר. פתאום ניגשת אליו הרבנית, בלשכה של הרב, כבודו, אתה רצית ברכה מהרב נגד איסורים, אתה מחכה עכשיו בתור, הגיע התור שלך, תיכנס. אמר, לא, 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 ברוך השם, יש איסורים, יש ברוך השם, אני מסתדר איתם, יש, כן ירבו כמעט אני יכול להגיד, ברוך השם, יש, ולא חופניים איסורים, תגידי לרב תודה רבה, שיהיה בהצלחה, אנחנו ניפגש עוד. פתאום כל התמונה של החיים שלו הסתובבה. ברגע שאני יודע להעריך נכון מה שיש לי ביד. הבת שלי הקטנה לא מבינה את הערך של 20 שקל. ואני בטוח שגם אם זה היה שטר של 100 דולר, היא לא הייתה מבינה. כי ילד קטן לא מבין את הערך של הדברים. האדם הגדול אמור להבין שהעולם הזה איננו עולם של הפקר. הכל פה מתוכנן. אז אם באים על האיסורים, אני יכול לקבל אותם בעצב, ואני יכול לקבל אותם בשמחה. זה תלוי בי איך אני אתייחס אליהם. אדם צריך לקבל תרופה. זה ודאי לטובתי. כי כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה ודאי רק לטובה. אני לא מבין למה או איך. אם אני אחכה אולי התמונה תיסגר כמו אצל רבי עקיבא, ואני אברר את זה לעצמי ואני אראה, שבעצם ברגע שהתמונה נסגרת, אני מבין שהכל היה לטובה. כל עקבה לטובה. וזה שהאוטובוס לא עצר לי, אז במקום עכשיו להתעצבן, להרים את הכל, או חס ושלום יותר גרוע מזה, אני צריך לחזור על המשפט שכל מה שבורא עולם עושה זה רק לטובה. כמו שהיה אותו בחור עם השערות על היד. למה בורא עולם עשה לי את זה? אחרי 10 שנים נסגרה התמונה. אבל לא לשכוח, גם אם אנחנו במצב קשה, מצב מאוד מאוד מעיק, ישועת השם כערף עין. שלא נאבד לרגע אחד את האמונה, ובוודאי לא את התקווה. השם ייתן לכולנו כוח, לעמוד בניסיונו, לקדש שם שמיים, לקבל איסורים באהבה. We'll be right back.